שבוע טוב ומבורך לנו ולכל עם ישראל, שנשמע ונתבשר בשורות טובות בחודש השבוע הזה. משנכנס אדר מרבים בשמחה, בירכנו את החודש כבר, והמצווה שלנו עכשיו רק להרבות בשמחה. איך אפשר להרבות בשמחה? זה רק על ידי לימוד התורה וקיום המצוות. זו שמחה אמיתית. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון בעיקר. כשאדם הוא שמח, אז הוא זוכה להרבה דברים. הוא זוכה לאושר, לבריאות, לפרנסה, למחילת עוונות. אולי נתחיל ברש"י. בתחילת הפרשה, רש"י אומר על הפסוק, על המילה הראשונה, ואלה המשפטים, ואלה. מה זה ואלה? אומר רש"י, כשכתוב לך וו, זה וו מוסיף על עניין הראשון. אלה פסל את הראשונים, פסל. ראיתי ועוד חידוש מהאמרי חיים מוויז'ניץ. הוא אומר כך, ידוע הגמרא, מסכת יומא, אדם צריך לחזור בתשובה. אין הצדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. חוזרים בתשובה. אבל יש לנו גם עבירות השם ישמור שעשינו אותן במזיד. מה יהיה איתן? איך מתקנים אותן? וכן לסבול איסורים בשביל העוונות האלה. אז יש עצה, לחזור בתשובה. אבל לא כל תשובה עוזרת. יש תשובה מיראה ויש תשובה מאהבה. וההבדל ביניהם עצום מאוד. תשובה מיראה, זדונות נהפכים לשגגות. הוא נשאר עם העבירה. רק זה לא בחומרה שלו. זה לא המזיד שהוא צריך לקבל עונש מוות, או צריך לקבל מלכות, או צריך, כן, צריך לקבל איסורים. זה נפך לו לשוגג. מה הדין השוגג? יביא קורבן ויתחפר לו. זה השוגג. אבל נשאר לו הקטן, גם שוגג צריך כפרה. אבל מי שעושה תשובה מאהבה, זדונות נהפכים לו כזכויות. בורא עולם עשה איתנו חסד. רק לחשוב על מה שאנחנו עכשיו אומרים, מה שהגמרא אומרת. זדונות נהפכים לו כזכויות. רק לסבר לנו את האוזן, כן? אם בן אדם במזיד, פגע בך, במזיד, התנגש לך באוטו, עשה לך נזק של 100,000 שקל באוטו. מה זה? אני אתבע אותו, אני אקח אותו לבית משפט, אני אקח אותו לפה ואקח אותו לשם. נתאר לעצמנו שאותו מזיק יבוא אלינו ויבוא לאותו בן אדם ויגיד לו, תשמע, אני אוהב אותך, אני מבקש ממך מחילה, סליחה וכפרה. לא ידעתי שזה אתה. אם הייתי יודע, הייתי נזהר יותר. הייתי נשמע. ואתה לא יודע כמה צער יש לי, אני לא ישן בלילה מרוב צער. טוב, אז מה אתה רוצה? תמחה לי. הוא אומר לו, תשמע, בגלל שאתה כל כך אוהב אותי, ובאמת אני רואה את התום לב שלך, לא רק שאני מוחה לך, אני נותן לך 100,000 שקל. איפה שמענו כאלה דברים? זה לא בן אדם. מי עשה כאלה דברים? בורא העולם אומר לנו, עשיתם במזיד. חטאתם עבית, זה לא חטא ופשע, זה עבר במזיד, זה עוון. התכוונו למרוד בקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו מהקדוש ברוך הוא טעינו. עכשיו אנחנו מכירים אותך, אנחנו אוהבים אותך, רוצים לחזור בתשובה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, מחו לכם. ולא רק שמחו לכם, העבירה הזו יהפך לכם כזכות. לא רק שלא תקבלו גיהינום על זה, אלא תקבלו על זה גן עדן. בעולם. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מה למדנו מכאן? שהקדוש ברוך הוא כותב לנו לפעמים עונשים בתורה. זה לא עונשים של שנאה, או עונשים בגלל שהרגזת אותי, מכעס, עונשים של כעס. לא. כי אם זה כעס, אז מה פתאום שיוותר לך? ישלם לך עוד. כל העונשים שבתורה זה להעמיד את האדם במקום. להכוון אותו לדרך הנכונה והישרה.
אז היה בן אדם שטעה, ועשה מעשה במזיד, חטא לבורא עולם. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הבנת? התקרבת אליי? אני לא צריך יותר מזה, קיבלתי. קיבלתי את מה שאני צריך. אני צריך את הבן שלי איתי. אני צריך את הבן שלי קרוב אליי. מה ייתן לי שעכשיו הוא ישלם לי את המחיר? שיקבל עכשיו איסורים, יקבל עונש מוות? מה צריך את כל זה? לא זה המטרה, זה לא מטרה. זה אמצעי לקרב את הבן אדם. הוא הגיע למטרה הזו, זה המטרה. הוא יתקרב להקדוש ברוך הוא. מחו לך, קח מה שאתה רוצה. תקבל גן עדן. למה תקבל גן עדן? על מה הוא יקבל גן עדן? אז בואו נראה. אדם שעושה עבירה, השם ישמו, מביא עליו קטגורים. קטגורים. אבל כשאדם חוזר בתשובה מאהבה, בשמחה, כמו שאמרנו, הוא מתקרב. הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא רואה כמה הקדוש ברוך הוא גדול. הוא מתחיל לאהוב אותו. אז מה הוא עושה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בן שלי. אני רוצה לעזור לך. אני רוצה שתתקרב עוד יותר. איך הוא יתקרב עוד יותר? נותן לו גן עדן. אומר האמרי חיים מוויז'ניץ, זה פירוש הפסוק. ואלה, אומר, ואלה זה ראשי תיבות. ליהודים הייתה אורה ושמחה. אומר, זה עם אביו. בלי אביו, זה ליהודים הייתה אורה, בלי השמחה. אומר, ההבדל הוא שמיים וארץ. האלה פסל את הראשונים. אם זה רק ליהודים הייתה אורה, למה חזרת בתשובה? אני מפחד מהמן. פחדתי מהמן. פחדת מהמן? בסדר. אז דונות, יהפך לך כשגגות. פסלתי לך את הראשונים, מחקתי מזיד, אבל רשום שם שוגג. אבל אם זה ואלה, עשית תשובה מאהבה ליהודים, הייתה אורה ושמחה, אז זה מוסיף על הראשונות, אני לא זורק לך את העבירות. אני אומר לך, בוא, תביא את כל העבירות שלך. תביא אותם, אל תמחוק אותם, אני צריך אותם. למה? כי העבירות האלה יהפך לך כזכויות. אנחנו יודעים שבראש השנה כולנו עושים תשליך, ותשליך במצאו לו את ים כל חטאותיו. אומר בן ישי, כשאומרים את התשליך צריך לנער את המעיל, את הגלימה. לכוון, אנחנו זורקים את כל העבירות, משליכים אותם לים. טוב. צריך לכוון באמת, זה לא כל אחד ינער את המעיל יזרק העבירות, זה צריך לעשות מתוך תשובה. אבל בראש השנה, התשובה שלנו היא תשובה מהירה. אנחנו מפחדים. כולנו רוצים שיהיה לנו שנה טובה, שנה מבורכת, שנה של בריאות, של חיים טובים, מאושרים. אנחנו פוחדים. אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים אותך, רוצים להתקרב. מהפחד. בסדר. זורקים את העבירות, לא הולך לאיבוד. זה נשאר, זה נהפך לשגגות. עובר ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים. מגיע חג הסוכות, כי יצפננו בסוכו. אנחנו יושבים ביחד עם בורא עולם. הגענו לדרגה של אהבה להשם יתברך. ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים אותך. ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. אנחנו שמחים בהשם יתברך. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, עכשיו תחזרו לנהר. ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. לכו לנהר, ששם זרקתם את כל העבירות. תקחו בחזרה את כל העבירות. מה נעשה איתם? זה לא עבירות, על כל עבירה אתה מקבל גן עדן עכשיו. העבירות האלה נהפכים לך כזכויות. זה זכות. עשית תשובה מאהבה, משמחה, נהפך לך כזכויות. זה הקדוש ברוך הוא. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. העונש הוא לא מכעס. העונש הוא לחנך את הבן אדם, לקרב אותו. וכשאדם מגיע לדרגה כזו של שמחה, שהוא שמח בקדוש ברוך הוא, הוא האדם הכי מאושר שיכול להיות. והגיע לדרגה הכי גבוהה שיש. בתורה, בפרשה, יש כל כך הרבה מצוות. 54 מצוות יש לנו בפרשה שקראנו. אחת מהמצוות זה מדבר על אדם שגנב.
כגנוב איש שור עושה, וטבחו מחרו. חמישה בקר ישלם תחת השור, וארבע צאן תחת השה. למה על השור משלמים חמישה? כן? ועל השה משלמים ארבע. מה ההבדל? אותו גנב, זה גנב שור משלם חמישה, זה גנב שה משלם פחות. למה לגניבת שה משלמים פחות? את השאלה הזו היה קשה לרבי יוחנן בן זכאי. ורש"י מביא את זה במקום. אמר רבי יוחנן בן זכאי, חס המקום על כבודן של בריות. הקדוש ברוך הוא מרחם על הבריות. אבינו אב הרחמן. אין לנו מושג כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מי שרק קורא את הרש"י הזה, רואה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי, באשר הוא שם. צדיק, רשע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. חס המקום על כבודן של בריות. שור שהולך ברגליו ולא נתבזה, ולא נתבזה בו הגנב. לנושאו על כתפו, משלם חמישה. שה שנושאו על כתפו משלם ארבעה, הועיל ונתבזה בו. אומר רבי יוחנן בן זכאי, אותו גנב, הוא נכנס לחצר חברו, והולך וגונב לו. גונב לו שה. איך הוא לוקח את השה? הוא לא נתן לו ללכת ברגל השה. הוא שם אותו על כתפו. נתאר לעצמנו, בן אדם הולך ברחוב עם שה גנוב. ביזיון. זה לא מכובד. מי הולך עם שה על כתף? זה אדם שלא. לא נראה אדם מכובד שהולך עם שה על הכתף. כן? הרב עובדיה לא היה הולך עם שה על הכתף. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, גם אדם חשוב, שר בממשלה לא ילך עם שה על הכתף. זה לא מכובד. זה ביזיון. התבזית? נוריד לך במחיר. במקום לשלם חמישה, תשלם ארבעה. על מי מדובר פה? על גנב! על גנב שגנב נכנס לחצר חברו שלא ברשות וגונב לו את השה. על זה אתה צריך לרחם? עליו אתה מרחם? על מי תרחם? ברוך מרחם על הבריות. הקדוש ברוך הוא מרחם על כל יהודי. זה יהודי. הקדוש ברוך הוא חס על כבודו. הקדוש ברוך הוא אכפת לו מהביזיון. התבזית? נוריד לך במחיר. אבל אותו אדם שגנב את השור, הוא לא התבזה. הוא לקח את השור ברגל, הולך עם השור ברגלו. לא התבזה. אתה צריך לשלם את המחיר המלא. תשלם חמישה. חמישה, חמישה בקר. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי ורוצה לקרב אותו. העונשים זה לא בשביל לצער את השני, אלא בשביל להעמיד אותו במקום. אותו גנב עכשיו התבונן, הוא גנב שה. הוא מתחיל לחשוב, רגע, למה אני משלם רק ארבע? בגלל שהוא התבזית, מה הקדוש ברוך הוא גם עכשיו חשב עליי? גם בשעה שאני הולך לגנוב, הקדוש ברוך הוא חושב עליי ומרחם עליי, על הביזיון שיש לי. כן. הוא הפסיק לגנוב. אבל מה המוסר השכל בשבילנו? מה המוסר השכל בשבילנו? ברוך השם, אנחנו לא גנבים. מה אנחנו יכולים ללמוד מהפרשה הזו בשבילנו? אומרים בעלי המוסר, המוסר שאנחנו יכולים ללמוד מכאן. אדם שעושה עבירה, אם הוא מצטער בשעה שהוא עשה את העבירה, העונש שלו קטן יותר. אם הוא היה שמח בשעת העבירה, העונש שלו חמור. אמר החפץ חיים, בתקופת החפץ חיים, היו הרבה יהודים שנלקחו לצבא הרוסי. הם באו לשאול את החפץ חיים, מה עושים? אין לנו מה לאכול שם, הכל טרף. נבלות וטרפות, זה גויים. לאכול או לא לאכול. אמר להם, זה פיקוח נפש. פיקוח נפש מותר לכם לאכול. אבל, כשאתם אוכלים, אל תהנו מהאוכל. אל תמצצו את העצמות. אל תראו שטוב לכם במצב הזה. תראו שקשה לכם, אין ברירה. בשביל שנוכל לחיות,
אנחנו אוכלים. אתה עושה את העבירה, אל תהנה מהעבירה. תעשה אותה בדיעבד, בצער ובכאב. כשאתה עושה בשמחה, המחיר יקר. בפרשת כתיסא, התורה מספרת על חטא העגל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך רד כי שיחת עמך. טוב. משה רבנו יורד עם הלוחות, יורד עם הלוחות. יורד מהר, כתוב בפסוק, וירא את העגל וישבר את הלוחות. כולם שואלים, מה קרה? כשהקדוש ברוך הוא אמר לך שעם ישראל חטא, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו שיחת עמך אשר הוצאת ממצרים, עכשיו אתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא? הוא לא עשה כלום, הוא לא שבר את הלוחות, הוא לא שבר. מתי הוא שבר את הלוחות? וירא את העגל, אז הוא שובר את הלוחות. מה קרה כשראה משה רבנו את הלוחות? אז אומרים בעלי המוסר, אומרים בעלי המוסר, כתוב בפסוק, וירא את העגל ומחולות. משה רבנו, כשהוא היה בשמיים, הקדוש ברוך הוא אמר לו שיחת עמך, אמר בסדר, באדם חוטא, קורא, שבע יפול צדיק, וקם, קורא שבן אדם לפעמים חוטא. אבל משה רבנו, אז אחרי משה רבנו מוריד את הלוחות, אמר בסדר, לא קורה כלום. אבל כשהוא ראה את העגל ומחולות, כשהם מתחילים לרקוד מסביב העגל, אמר זה לא חטא סתם. פה כבר אין סיכוי להחזיר אותם בתשובה. הם נהנים מן העבירה, הם שמחים מהעבירה. אי אפשר לתקן אותם. שבר את הלוחות. אמר לו הקדוש ברוך הוא שלושה דברים עשה משה רבנו מדעתו והסכים איתו הקדוש ברוך הוא. אחד מהם זה וישבר את הלוחות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת את הלוחות. הסכים איתו הקדוש ברוך הוא. עם ישראל, בתקופת אחרי חורבן בית ראשון, לפני בניית בית שני, היה נס של מגילת פורים, מגילת אסתר. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי. נגזרה גזרה, המן גזר גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. זו גזרה קשה. אבל זו לא גזרה קשה שהמן גזר אותה. עם המן אנחנו יכולים להסתדר. מה הבעיה? שהגזרה הזו נגזרה בשמיים. וכבר אי אפשר. כי כתב אשר נכתב ונחתם בטבעת המלך, אין להשיב. בורא עולם חתם על הגזרה הזו. כשבורא עולם חתם על הגזרה, גמרנו. קשה לבטל את הגזרה. מה עושים? והעיר שושן נבוכה. מה זה העיר שושן נבוכה? לא כתוב, ואנשי העיר שושן נבוכה. נבוכה כאילו שהם בכו, היו בצער. העיר התחילה לבכות. קורות ביתו של אדם מעידים עליו. העיר התחילה לבכות. מרוב צער. מהגזרה הקשה הנוראית להשמיד ולאבד את כל היהודים. לא הייתה גזרה קשה כזו ממות עולם. להשמיד את כל היהודים. עד שבא אלוהי הנביא זכו לטוב, הלך לאבות הקדושים, ולא נענה. עד שהוא בא למשה רבנו, ומשה רבנו אמר לו, אני מוכן אבל צריך שיהיה צדיק למטה, וביחד אנחנו נפעל. אני אפעל למעלה, הוא יפעל למטה ונבטל את הגזרה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מי גילה לו אלוהי הנביא זכור לטוב את הגזרה הקשה? שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נגזרה הגזרה הקשה הזו על עם ישראל? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. על מה נגזרה הגזרה? על מה התחייבו מוות?
ושנתחייב כליה, צריך לעבור, לעשות איזו עבירה. זה עבודה זרה, גילוי הראיות, שפיכות דמים, משהו. והתלמידים של רבי שמעון בר יוחאי לא זיהו איזו עבירה נוראית, שעל העבירה הזו מגיע עונש מוות. אמר להם, אמרו אתם, מה נראה לכם? ממה שאתם קוראים את המגילה, תספרו לי, תראו על מה נגזרה הגזרה. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אז הגמרא ממשיכה, הוא אמר להם, אם כן, אז שבשושן יהרגו, למה כל העולם חייבים כליה? והגמרא ממשיכה. אבל כתוב פה בגמרא, שבגלל שנהנו מסעודתו של אחשוורוש, על כל פנים תושבי שושן חייבים כליה. כל תושבי שושן חייבים מוות. על מה? וכי אכלו שם לא כשר? גם אם אכלו לא כשר. אדם שאוכל לא כשר, הוא לא חייב מוות. הוא חייב מלכות. אז כמה מלכויות? אדם אוכל תולעים? 5 מלכויות? בסדר. אבל לא מוות. על שנהנו מסעודתו של אחר, וגם אם אכלו, הם לא אכלו שם לא כשר. כתוב במגילה לעשות כרצון איש ואיש. מי זה איש ואיש? איש זה אמן, איש זה מרדכי. מרדכי היה שם. אמנם הוא לא הסכים שהם ילכו לסעודה, ולא שמעו בקולו, אבל האוכל שם היה כשר. אז על מה נגזרה הגזרה? הם לא עבדו עבודה זרה, לא היה שם גילוי עריות, לא היה שם שפיכות דמים. על מה נגזרה הגזרה נוראית להשמיד, להרוג ולבד, שנהנו מסעודתו של אחשוורוש? התשובה היא, הם בעצם לא היו צריכים להגיע לשם, זה לא בשבילהם. זה סעודה של גויים, ואנחנו רואים מה אחשוורוש עשה בסעודה. מה עשה אחשוורוש בסעודה הזו? חוץ ממה שהוא קרא לבשתי לבוא, שתבוא ארומה וכו'. הוא הוציא את כל כלי המקדש והשתמש בהם. כשאתם רואים כאלה דברים, לוקח גוי מתואב, לוקח את הכלים של בית המקדש ומשתמש בהם, ולא אכפת לכם, לא התעלפתם במקום, לוקח דבר קדוש ומקודש שנכנס לבית המקדש, שכל זר, כל זר שנכנס לבית המקדש, כל הקרב יומת, ולא אכפת לכם. ולא רק שלא אכפת לכם, נהנו מסעודתו של אחשוורוש. אתם שמחים בזה שאתם נמצאים פה. על זה נגזרה עונש מוות. למה? כשאדם נהנה מהעבירה, כמו שאמרנו, אתה נהנה מהעבירה, העונש חמור מאוד. אחרי חטא העגל הקדוש ברוך הוא רוצה לחלות את עם ישראל. למה? נהניתם. אתם עושים מחולות. אתם שמחים. כשאתה שמח מהעבירה, זאת אומרת שאתה מחובר לעבירה. כשאתה מחובר לעבירה, הסיכוי להחזיר אותך בתשובה הוא קשה מאוד. הוא מנותק. כל יהודי יכול לחזור בתשובה. אבל כשהוא דבוק בעבירה, אתה לא יכול לדבר איתו. קשה להסביר לו מה הוא חטא. על זה מגיע עונש מוות. כמה אומרים בעלי המוסר? כמה אנחנו צריכים להתרחק מהעבירה, וקל וחומר לו לשמוח מעשיית העבירה. ועד רבה, כשאתה עושה מצווה, תעשה אותה בשמחה, באהבה, תראה לקדוש ברוך הוא כמה אתה אוהב אותו, כמה אתה שמח בקיום מצוותיו. זה המצווה. השכר שלך יהיה פי כמה. אינו דומה מי שעושה בשמחה למי שלא עושה בשמחה. האריז"ל אפילו התבטא חריף יותר. הוא אומר, כל הקללות שכתובות בפרשת כי תבוא, כך הוא אומר שזה הפירוש של הפסוקים, זה הגיע בגלל תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. קיימת כבר את המצווה, אבל אתה לא שמח במצווה. אתה לא מעריך, אתה לא יודע כמה זה עושר, זכית ברוך השם לבוא לבית המדרש, לשבת ולעסוק בתורה. זכית לבוא לבית כנסת להתפלל, אתה לא מעריך את העושר הזה. אומר רבנו ארי, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. על זה מגיע לאדם ייסורים.
אתה כבר מכיר את הקדוש ברוך הוא, אתה מכיר את המצווה, אז למה אתה לא שמח? למה אתה לא מאושר? אתה לא מרגיש שאתה בן של בורי עולם, אתה לא מרגיש מה הזכות שלך לעבוד את השם יתברך, על זה מגיע עונש. לפני למעלה מ-20 שנה, היה אסון נוראי. ביום הכי קדוש בשנה, בחג המצות, בליל הסדר, בא מחבל מתועב, וירה ב-32 אנשים, ורצח אותם, בליל הסדר. מי שזוכר בעיר נתניה, בליל פסח, השם ישמור, אסון, אסון נוראי, נוראי. ליל שימורים, ליל שימורים הוא. כולם שאלו את השאלה, ליל שימורים הוא. איך יכול להיות שבלילה הקדוש הזה יכול לבוא גוי ולעשות מה שהוא עושה, ולא אחד ולא שניים, 32 אנשים. השם ישמור ויציל. נכנסו לרב אלישי, זכר צדיק וקדוש לברכה. שאלו אותו, כבוד הרב, על מה? מה עלינו לתקן? מה אנחנו צריכים לעשות? מה חטאנו? מה פשענו? מה חטא עם ישראל? איך מתקנים? איך עושים שזה לא ישוב עוד פעם? אמר להם 3 מילים. תנו כבוד להשם. מאיפה הוא ידע שזו הסיבה? אז אנחנו לא שואלים שאלות. אבל ניבא ולא ידע מה ניבא. המילה כבוד בגימטריה זה 32. אז הוא הבין שזה משהו קשור לכבוד. לא מכבדים פה משהו. אז שאלו אותו, מה? תנו כבוד להשם. איך אנחנו מכבדים את השם? נצא לרחובות עם הספרי תורה? מה? מה צריך לעשות? לרקוד אחרי לימוד? אז אמר להם, תשמעו. אדם שרגיל לבוא לבית כנסת בשעה 7, המניין מתחיל בשעה 7, לבוא כמה דקות קודם. זה נקרא לתת כבוד לקדוש ברוך הוא. אתה לא בא לבית כנסת להתפלל כי אתה חייב להתפלל. אם אתה מרגיש שאתה חייב, לא כיבדת את השם. כיבדת את עצמך, עשית מה אתה מחויב, אתה הולך הביתה. אני בא לבית כנסת כי אני יודע שזה בית של הקדוש ברוך הוא. אני שמח להגיע, אני מאושר שהקדוש ברוך הוא מסכים שאני אכנס לתוך הבית שלו. ולא רק מסכים שאני אבוא להיכנס לבית שלו, אלא אני גם יכול לבקש ממנו ולדבר איתו. אדם מחכה לדבר עם איזה שר שעזור לו, עם איזה רופא או עם איזה עשיר. כמה זמן הוא צריך לחכות? הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני כל יום מחכה לך. ואם הוא לא בא, הקדוש ברוך הוא שואל עליו. אמר הרב אלישיב, לא נותנים כבוד להשם. אנחנו מתפללים, אבל אנחנו מתפללים בשביל לצאת ידי חובה. לא מתפללים בגלל שאנחנו אוהבים את השם יתברך, כי אנחנו מכבדים אותו. אם אתה מכבד את השם, תבוא כמה דקות קודם. אם אתה בא בשבילך לצאת ידי חובה, בסדר, אז אני יכול להגיע גם 5 דקות יותר מאוחר. פה מעריכים בתפילה, גם אם אני אחר 5 דקות אני אצא ידי חובה. אני אספיק. אתה בא להתפלל כי אתה תספיק את מה שכתוב בסידור, בשביל זה אתה מתפלל. אתה מתפלל בגלל שאתה אוהב את השם יתברך, אתה מחובר אליו. היה יהודי אחד שסבל הרבה צרות ואיסורים. הוא בא לסטייפלר, והוא גם אמר לו את אותה תשובה. ואמר לו, תקפיד על תפילה בזמן ולפני הזמן. מה ההסבר בזה? שאלו את הרב שטיינמן זכר צדיק לברכה. מה ההסבר? למה באמת כשנותנים כבוד להשם זה מונע מכל הבעיות? אז הוא הסביר על פי משל. הוא אומר משל לאדם שחטא למלך ונגזר דינו גזר דין מוות. המלך אמר, זהו, צריכים להרוג אותו. מה עושים? איך הוא יכול להציל את חייו? שאל ביועצים והחכמים. אמרו לו, תשמע, זו גזרה קשה, אבל תנסה, מה יכול להיות? מה הניסיון? המלך מאוד אוהב מוזיקה, מאוד מאוד. ואם אתה תשאיר לו את המוזיקה שאתה יודע לנגן אותה, ואתה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא חנן אותך בשירים, בקול יפה, בקול ערב, אולי זה ישבה את המלך. המלך ישמע את קולך, אולי יחוס, אולי ירחם.
הוא באמת ככה עשה, הוא עמד במרחק מהארמון של המלך, והוא התחיל לשיר. והמלך שומע, ואומר, מי זה? מי זה הבן אדם? מי זה שר שמה? הוא שבע את המלך. ואמרו למלך, זה אותו בן אדם שנגזר דינו, גזר דין מוות. אמר המלך, אני לא יכול להפסיק את השירה הזו. אני לא יכול להפסיק את המנגינות האלה. אני חייב להשאיר אותו. והמלך רחם עליו, והשאיר אותו בחיים. אמר הרב שטיינמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשאנחנו שומעים אסונות, שומעים שאנשים נפטרים, לא משנה באיזה דרך, מי בחרב, מי בתאונת דרכים, כל אחד, השם ישמור, או חולים, או כל מיני מחלות קשות, הבתי חולים מלאים, אין יום שאין בו מת, השם ישמור ויציל. מה עושים? אומר הרב שטיינמן, אנחנו צריכים לשיר לקדוש ברוך הוא. צריכים לזמר לו. ואז מה? ואז הקדוש ברוך הוא יגיד, אני צריך אותו פה. אני לא יכול לקחת אותו למעלה. איך שרים לקדוש ברוך הוא? לא נשיר הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. יש בן אדם ישיר לך, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, והוא לא בא לבית כנסת להתפלל אפילו. השירה לקדוש ברוך הוא זה התפילה, זה המזמורי תהילים. השירות והתשבחות שאנחנו אומרים בתפילה, זה פרשת העקדה, זה פרשת הקטורת, זה איזה מקומן. הפסוקת הזמרה, לזמר עריצים ולהחית הקוצים והחוחים. זה השירים. כשאנחנו שרים, כשאנחנו אומרים את המזמורים האלה, דוד המלך בחוכמתו ידע בדיוק איזה שירים הקדוש ברוך הוא אוהב. וחכמים קבעו לנו את המזמורים האלה לפני התפילה. בשביל מה קבעו לנו חכמים? בשביל שהקדוש ברוך הוא ישמע את הזמירות האלה ויגיד, מי זה שר? כן, מה אתה צריך? אתה צריך בריאות, אתה צריך פרנסה, אני אתן לך הכל, אני רוצה שתמשיך לשיר. אני רוצה שכל יום תבוא לבית כנסת. אני אוהב את הדיבורים שלך. אני אוהב את השירים שלך, את הזמירות שלך אני אוהב לשמוע. מילה במילה כמונה מאות. אז אני בא לבית כנסת בשביל שאני אוהב את השם מתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. גם אם חס ושלום נגזר עליו איזה עונש, הקדוש ברוך הוא לא יכול להעניש אותו. רק מרחם עליו ונותן את מה שצריך. זה העצה. כשאתה בא להתפלל, כשאתה לומד תורה, אנחנו צריכים לעשות את הכל בשמחה, להראות לקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אני לומד תורה לא בשבילי, ריבונו של עולם, אני לומד תורה כי ציוות אותי, והגית בו יומם ולילה. אני אוהב אותך. זה ספר שאתה חיברת אותו. אני רוצה, מעניין אותי מה כתבת בספר שלך. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, זה מתעניין בי. אני אתעניין בו. כשאתה עושה מצווה, תראה לקדוש ברוך הוא כמה אתה אוהב את המצווה. כשאתה מתפלל, כשאתה לומד תורה, אז תבוא 5 דקות קודם. אל תבוא בשביל לצאת את החובה. תבוא, לכבד את השם. כשאדם בא לחתונה, אז אם הוא בא לצאת את החובה, יבוא ב5 דקות האחרונות. הנה, הגעתי לחתונה. אבל אם הוא לא בא בשביל לצאת את החובה, הוא בא לשמח את החתן, הוא בא לכבד אותו, הוא יבוא מוקדם, הוא יבוא כמה דקות קודם. למה? אני בא לכבד אותו. אני בא לכבד. לכבד זה לא לבוא ברגע האחרון. זה לא לעשות בשביל לצאת את החובה. לכבד זה לבוא כמה דקות קודם. זה נקרא לכבד את השם. זה נקרא שאתה אוהב את השם, אתה שמח במצוות שלו. אתה שמח במה שציווה אותו לו השם יתברך. עכשיו מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. זה השמחה. אדם צריך להיות שמח, כמו שאמרנו, שמח בקיום המצוות. איפה אתה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה שמח? כשאתה מכבד אותו במצוות שלו. כשאתה מגיע כמה דקות קודם, כשאתה בא לשיעור תורה, אתה בא לך, אני אוהב אותך, אני בא בשבילך. זה מרבים בשמחה. זה נקרא שאתה באמת אוהב את השם יתברך. עכשיו אתה יכול לשמוח. עכשיו אתה יכול לומר ליהודים, הייתה אורה ושמחה. עם ישראל, לקח להם הרבה זמן עד שמבינו את זה. שליהודים הייתה אורה ושמחה. במעמד הר סיני קפה עליהם הר כגיגית. זה לא היה בשמחה. מתי זה היה בשמחה? אחרי נס פורים. כשהתבטלה להם הגזרה. אחרי שהם הבינו שהם נהנו מסעודתו של אחשוורוש. הם נהנו מהעבירות. מה הם עשו? תשובת המשקל. הם עכשיו נהנו מהמצוות.
הם נהנו מלשבת ולעסוק בתורה עם מרדכי כל הלילה. הם נהנו מלצום 3 ימים. עכשיו הם התחברו לקדוש ברוך הוא. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה שהחודש הזה, בעזרת השם, נתעלה, נתרומם, נתחבר לקדוש ברוך הוא, נאהב אותו, נשמח, ואז בעזרת השם יהיה לנו מרבים ושמחה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.